שלום חברים. אהלן וסהלן. אהלן וסהלן. מה היום אנחנו עושים, בועז? יכולת מעניינת משהו? לא. באנו לראות את הכיפת ברזל המוטורית של כל אחד מאיתנו. איזה התחשבות, תראו את הבן אדם, פשוט מלך. היום יש מכונית ספורט, לא, נתתי לו ברכייה פה, אז הוא ירד למטה. היום אנחנו מדברים על הכיפת ברזל האישית של כל אחד, שזו בעצם מערכות הבטיחות של המכוניות. נכון, מערכות הבטיחות האלה מאוד חשובות, ואחת המערכות שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, היא מערכת הבליינד ספוט. היא הצילה אותנו, אתה יודע מה בוא, אז עזוב ממוות. לא. מתאונות קטנות, פגוש, זמן, ביטוחים, עניינים, סיוט, הציל אותנו יותר מפעם אחת. זה נורא. הקול שלי נורא קצת, כן. הקול שלך נורא והיום. אם אתה פוגע חס וחלילה במכונית, סטית מהנתיב או ביקשת לפנות, רגיל, ולא ידעת שיש לך רכב בשטח המת או אופנוע, הכל בסדר, שריטה עמוקה בדלת. עצבים, זמן, ביטוחים. תלך לביטוח, תלך למוסך, הצעות מחיר, האוטו שם, אחר כך צבע, תיקונים, ירידת ערך, מכות עם השמיים, מכות עם המוסכניק, ימים שלמים. הבינו, זה קהל חכם. וים בכסף, ואחר כך גם בביטוח הנפלא שלך, תרגע עם הביטוח. יחייבו אותך עוד בפרמיה. אבל, זה טוב ויפה, ואנחנו כאנשי מקצוע אומרים לכם, תבקשו את זה במכוניות החדשות שלכם. נכון. שימו את זה כתנאי. נכון. אבל בועז, מה קורה אם יש לי מכונית, שנת 2015, 14, 16, 17, 18 אפילו, שאין בה את המערכת הזאת? מתוך 5 מיליון מכוניות שיש בישראל, יותר מ3 מיליון מכוניות נמצאות בסטטוס שלו. כלומר, מכוניות שהוא דיבר עליהן. מכוניות שהן מיושנות, שהטכנולוגיה של הבטיחות לא נמצאת שם, כי זה מגיע קודם כל בפרימיום, ואחר כך במכוניות האחרות. הוא מדבר 16, 17, מה דעתכם על מכוניות 10, 9, עד שנת 2000 בכלל, כאלה שעוד נעות כאן ובמיליונים, אין להם אמצעי בטיחות בכלל. אבל תראו איזה פטנט יפה, כמו שהכניסו להם את המובילאי ואמרו להם, לכו תעשו מובילאי, ונחזיר לכם את זה בזיכוי בטסט או בכמה תשלומים, יש מערכות כאלה דומות שאפשר לעשות את זה גם ככה. שוק האפטרמרקט מוצף במערכות כאלה, ואחת היום אנחנו נמצאים כאן באדי מערכות, ואני נמצא בחצי שפגת כאן. אתה יכול להזדקף. מתוך התחשבות לחבר יקר, ואנחנו הולכים לפגוש מערכת אחת של בליינד ספוט, ואני לא הולך לדבר הרבה היום, כי אני שומר את הכל למשהו מכיני מחר. בדיוק. בוא נלך לראות. עוד רגע נראה את המערכת ונלמד אותה ונבין מה יש שם. כן, תתרחק. תצא מהפריים כזה. איך אני יוצא מהמנח הזה, אני לא יודע. אתה לוקח אותי פה בפוסדורים האלה, תגיד, טוב, אמרתי שאני אישה. זה אחד בוגליל, אתה בוגליל? מי בוגליל, כן? בוקר טוב. בועז, דודי, מאוד. רגע, אני אעשה את זה ככה. כפיר? אהלן, כפיר. כפיר, יש לנו איזה ולוג וידאו כזה שמתעסק במכונות ומערכות בטיחות, וקיבלנו אישור לבוא לכאן, כי אנחנו יודעים שאתם מתקינים לאחרונה מערכת בליינד ספוט, אפטר מרקט. כלומר, מישהו מכונית ישנה שאין אותה מערכת הזאת, יכול לבוא ולהתקין אותה אצלכם, נדמה לי זה עולה איזה 1,700 שקל או משהו כזה, כולל הכל. אבל הדבר החשוב, יש לנו כמה שאלות. אבל לפני השאלות אנחנו רוצים, אם אתה יכול בבקשה להראות לנו את המערכת. בוודאי. הנה, הכן מראש, חוצה יפה. באתי עוזיר. רגע, יש פה שולחן. בוא, זה היה פתיח כל כך מרגש איך שעשית את זה. באמת? מאוד מקצועי, זה היה נשמע. לא, באמת. מה אני מנסה? עשית את זה יפה, שלום וזה. זה המוצר. אוקיי. הרדאר. זה רדאר. רגע, בוא, לפני שאנחנו מפרקים, זה רדאר, זה החלק, זה המוח של המערכת, זה יושב איפה? בשמשה? בחלק האחורי, בשמשה האחורית. מה זה הצ'ופצ'יק הקטן הזה פה בצד? הצ'ופצ'יק הקטן הזה פה בצד זה למעשה פלס, כדי לפלס את המוצר, כדי שהוא יעבוד בצורה מדויקת על הרכב. כן, כי כל השמשות האחוריות הן בזוויות כאלה. נכון. אז אתה צריך שהכל יסתגל בקו ישר. לשחק עם הזווית. זה נדבק על השמשה, ואז אתה יכול פשוט לפלס את זה, ולהגיע למצב... אתה אומר, אתה רוצה שיקרא מה שקורה מאחורה ולא מה שקורה בשמיים. נכון. שלא יחפש שחפים בטעות. למה לא? אולי שחף מתאבד. אם עורב נכנס לך לאיזה שטח מת, בוא נראה מי ימות, אתה או העורב. אוקיי, אז זה הלב של המערכת, זה החיישן, זה בעצם רדאר. זה רדאר, להבדיל ממצלמות. ברדאר, ההבדלים הגדולים זה הנושא הזה גם כן של שום דבר לא יכול לשבש את הזיהוי שלו.
מצלמה זה מה שאתה רואה בעיניים, מה שמצלמה. אתה מדבר במזג האוויר, משתנה, לילה, חושך. קודם כל חושך. חושך, מזג האוויר, אפל, כל מה שאתם רק רוצים. זה תופס, זה קולט גם רוכבי אופנועים. גם רוכבי אופנועים. אופניים חשמליים, קורקינטים. כל. הכל. הכל. רגע. אוקיי. במכוניות מודרניות, מהדור החדש, שמגיעות עם בליינד ספוט, גם יש רדאר כזה, אבל לא במראה. נכון, סליחה, הוא לא בשמשה האחורית, איפה הוא? הוא בפגוש האחורי? בפגוש האחורי? בתוך הפגוש. מובנה, בועז, מובנה. מובנה בתוך הפגוש האחורי. כל מיני דרכים יצירתיות כבר ראינו. תמיד מסתכלים על הרדאר הקדמי של הלוגו. כן, של האדפטיב קרוז קונטרול, אז אנחנו יודעים שזה נמצא בסמל של המכונית. יש ויש, כן. אז רואים את המיקום של הרדאר. רציתי לדעת איפה נמצא הרדאר. זה מאחורי הפגוש. של השתי שטח מטר. זה לא במראות. לא במראות. זה לא במראות. במראות יש רק את האינדיקייטורים או את הצגים שבאים ואומרים, זיהיתי מימין או זיהיתי משמאל. וגם פה יש כאלה. שגם לנו יש את זה, וזה פשוט שני החיישנים האלה, שיושב אחד מימין ואחד משמאל על הקורות. מימין ומשמאל. הם לא חיישנים, הם חיישנים או צגים? צגים, צגים, אוקיי. הנה האייקון הזה של בליינד ספוט, אתה רוצה לנחש איזה צד מי? כן, זה לצד השמאלי, ברור. הפוך. יפה. זה לצד שמאל, אני האוטו וכאן בא לי איזה... שיבור במפורש, יפה ורעית. משהו. אז הסתובבתי, עשיתי פרסה, מה קרה? הזוג יעשה כזה, מה קרה? אגב, זה מוכמן, נכון? בתוך ה... זה רק זה בולט, מוכמן. נכון, מוכמן. זה רק זה בולט, אוקיי. אז הנה... מוכמן. בואי, אנחנו נלמד אותך עם כמה מילים. מוכמן. רגע, הבנתי, אז זה הצד הזה ככה, זאת המכונית שלי, וזאת המכונית שמגיעה מהשטח. אדם נבון, חכם, איש דעת, איש מוסר. יש לי משהו את המשפט היומי, קבל. רק מי שעושה לא טוב, טועה. יפה. מי שעושה טוב לא טועה. מי שעושה לא טוב, טועה. אוקיי. זה טוב לדעת, לתקן. טוב. אז יש לנו אחד ימין, אחד שמאל, הבנתי. וכמובן יש באזר. שעושה רעש. הבאזר הוא זה שברגע שהוא מזהה את הרכב, נפעל את הווינקר, ואז ברגע שהמערכת יודעת שאתה הולך לעבור נתיב, אז אתה מקבל גם כן התראה קולית. זה עובד דו שלבי או שזה עובד ביחד? כלומר, תמיד זה תהיה מנורה בבאזר? לא. במהירויות מסוימות זה יהיה רק נורא, במהירויות גבוהות יותר, בוא נגיד, שטח אורבני, אנחנו לא צריכים את כל הצפים. מה ההיגיון? מה ההיגיון? שטח אורבני, אנחנו לא צריכים את כל הצפים, מספיק שאנחנו יודעים לזהות שיש לנו רכבים, אז הוא ייתן רק זיהוי ויזואלי. זה הכי הגיוני, כי אם אתה בתוך העיר או בפקק, וכל הזמן יש לך רכב בבליינד ספוט, הוא יחרפן אותך, הוא יזמזם כל היום. בדיוק. הוא יחרפן אותך. אדם חכם מאוד. ואז מעל מהירות 40 מנורה ימנית אפשר להתקין מסוים. בהפעלת וינקר אתה תקבל גם התראה של זיהוי ו... וזה לא קשור במהירות. וינקר ורכב בשטח מת, תמיד יזמזם לי. זה החלק היותר מפחיד בעיני לקוחות, אני חושב. נכון. אנחנו כחובבי רכב לא אוהבים שמתעסקים לנו במכונית בועז. פחות אוהבים. לא אוהבים קדיחות. לא אוהבים ששוברים לנו, לא אוהבים, לא אוהבים, לא אוהבים, זה הורג אותנו. השאלה היא, האם יש בורג אחד מעורב בהתקנה של הדבר הזה? שום בורג. אין ברגים? אין אפילו בורג אחד. אוקיי, איפה כל זה עובר? כל זה עובר בגדול צמוד לקבלים מקוריים ברכב. מהחלק האחורי שאמרנו שיושב הרדאר ועד לצגים. אוקיי. כמובן שצריך להזין אותו במתח כדי שהוא יעבוד. ובנוסף לזה, חיבורים נוספים שאנחנו יש לנו, זה לנושא של הווינקרים, ימין ושמאל, כדי שהוא ידע באמת לעבור ולהגיד. אז לאיפה זה תכלס מתחבר? בטח. זה צמת חוטים אחת ארוכה. צמת חוטים אחת ארוכה שמתחברת בקצה אחד, מתחברת לרדאר. אוקיי. בקצה השני מתחברת למתח, לרכב. פלוס שזה בעצם מלוח הפיוזים של הרכב. נכון, מבית הפיוזים. ובנוסף לזה חיבורים שהם... פלאגין לצגים, וזה צמה, וזה חשוב לדעת, זאת צמה לאיזה מכונית מסוימת מדגם מסוים, או שזה סטנדרטי אוניברסלי? דשבו 1970. עובד. עובד. וכנראה XT6, לא צריך. לא, יש לנו. אתה רואה, זה... רק בן אדם, אתה רואה, לא. סוברו DL 1600. אבל, דוגמה. כל מכונית שיש לה מצבר, זה עובד. נכון. קורולה. לא צריך מחשב, משהו. קורולה, עד שנת 2017, אני חושב, או 16 או 15, כדי להיות בטוח,
לא היה לקורולות את המערכת הזאת. מה זאת אומרת? נכון, הרבה נכון. וקורולה אחת המכוניות הכי נמכרות כאן. כל הג'יפונים, הספורטאז'ים, הישנים, הכל. בקיצור, רוב הרכבים שמסתובבים על הכבישים. רגע, אני חייב עוד נקודה אחת לחדד. כי אני עוד רוצה לראות איך הדבר הזה גם מורכב, וגם איך הוא עולה, ואמרנו זה 1,700 שקל, צריך לשלם. תן לי לחמם את האווירה לפני השאלה. האם משרד האוצר, חברות הביטוח או מישהו, הרי זו מערכת שיכולה להציל, בוא נשים בצד חיים, אוקיי? במקרה הקיצוני אולי תציל חיים. יכולה לחסוך הון תועפות בתיקונים ועוגמות נפש. האם חברות הביטוח או משרד האוצר, משרד התחבורה כמו שעשו עם הבלי, עושה את זה גם פה? תשובה היא לא. לא כרגע. עדיין לא. אתה אמרת את מילת הקסם בובליל, אני מבקש את סליחתך הרבה, הוא נגע לי בכפתור הכי עצבני, גם קיבלתי לוינקר וגם הוא בשטח המת שלי. תסביר לי למה... חברות הביטוח המנוולות, ומשרד האוצר עוד יותר מנוול, ומשרד התחבורה היקר. יש כאן מערכת שיכולה לחסוך לבני אדם חיים, נזק אחר בגוף אם זה לא חיים אז זה פציעות, נזק ברכוש בעשרות מיליונים, וגם תביעות ופציעות בימי עבודה ואובדן שעות, ועוד מיליון ואחד... נכון, אופנוע קטן, נתת לו קטנה, הוא התרסק. אז עשיתם פעם אחת משהו טוב. פעם אחת עשיתם משהו טוב בחיים, עם המובילאי למשל, או כל המערכות הדומות למובילאי, מובון ועוד דגמים דומים, שאמרתם, שימו את זה על מכונית ישנה. 1,500 שקל. תעלו את הבטיחות שלה, המדינה מרוויחה, אתם מרוויחים, כי אתם מסתכלים קודם על המדינה, כל השקר הזה שאתם דואגים לאזרח לא קיים, אבל אתם אומרים, המדינה מרוויחה וגם אתם מרוויחים, ואנחנו נחזיר לכם את זה בפעימות, כי בפעם אחת אתם לא יודעים להחזיר כסף, כי אתם שקרנים. בואו תעשו אותו דבר על המערכת הזאת שלהם, של אדי מערכות, של כל מי שמביא את המערכת הזו ושם אותם. כן. תשתתפו. חוק אחד לכולם. תדאגו למדינה. חוק אחד לכולם. פעם אחת הדרך נפרצה, עשיתם את זה. בדיוק, זה קיים, זה קיים. של הסיעה מנתיב והתראה של רכב קדימה. גם רייד ויז'ן, אגב, של האופנועים, אותו דבר. עושים את זה אותו דבר. ויהיו פנימה. בדיוק. המערכת... איך קראו להם הטלפון? אני לא זוכר את החברה הזו בפתח תקווה שהיינו בה, שאתה לא יכול לגעת בטלפון. נכון, שמנטרה לך את השיחות, את הגלישה. הטבה במס, חבר'ה, אפטר מרקט. נו, תחייבו אזרחים לעשות את זה, תסבסדו, זה יחסוך לכם מכל המיליארדים שאתם גם ככה משלמים תביעות, תסבסדו את זה, זה יוריד את התביעות, יוריד את הכל. מה אכפת לכם לשמור על החיים שלנו? יפה. ולהחזיר את הכסף, מה אכפת לכם? שנחיה יותר טוב? מה אכפת לכם? זה גם עוזר לכם בשביל. אני אביא לך לשתות משהו רגע. תן לי מים. ככה, אתה צריך הרבה מים להתקרר, תשתה את הרגע, נשמה, תשתה. תשתה משהו, תרגע. יופי, יופי, מה זה תרגע? אני אשאל לך... זה הדרגה, זה יש מותם. תראה, יש פה אחים שם. אני רוצה לשאול אותך שאלה רצינית מאוד. אתה מרעיל אותי. אנחנו היום חשופים להרבה מערכות קרינה. הדבר הזה מוציא משהו, אני צריך לדאוג, ילדים. לא, משהו מסוכן, משהו, כאילו, אני מניח שהוא לא מסוכן, כי אחרת תקנים, תקן, לא תקן. זה עובד על פי התקנות האירופאיות, כרגיל אנחנו תמיד... אבל אנחנו ישראלים, אנחנו מכירים יותר טוב. יפה. אנחנו תמיד מתחברים לתקנות האירופאיות, זה עובד על שני תדרים שונים. המוצר הזה ספציפית עובד על תחום תדרים של 77 מגה-הרץ. אין שום סכנה. לא עד כמה שאני יודע, לא... כמה זמן מגבר מתקילים לדבר הזה? ימים, שבועות, לא, חודשים. בוא נגיד מאוקטובר שנה שעברה התחלנו. ומה האינסנטיב של בן אדם שהוא בא לפה ומבקש את ההתקנה הזאת? מה, ילדים שלו? מי? כאילו... בדרך כלל, בדיוק. אנחנו בתרבות היה בסדר חזק מאוד בארץ, ראה ערך מירון, ראה ערך אין ספור. יהיה בסדר. החוכמה היא תמיד במוצרים שמגיעים לאפטר מרקט עוד לפני שהם מגיעים ל-OEM או לחברות, ולכן המוצר הזה, כן, אם אני... שמתי את זה לבת שלי, איך שהיא הוציאה רישיון, שמתי את זה ברכב, ובא ואומר, רגע, יכולתי עכשיו להציל אותה לא מחיים, מפגיעה קטנה אפילו ברכב. פעם אחת, צריך לעבוד. אני צריך כזה למוסך ולסתכל לה את האוטו. אתה יודע מה, בחיים זה גם תקף, כי יש לך היום קטנועים ואופנועים ואופניים חשמליים, ואתה יכול לפצוע מישהו, אני מדבר, מכונית למכונית. נגיעה קטנה וקורקינט, אתה מעיף אותה, אתה סיפור. וזה קורה, אגב, זה קורה כל כבר, הפסיקו לדווח על זה. אתה צריך לסט את זה בלב שפקעת במישהו. הפסיקו לדווח על זה, זה קורה כל היום. תקשיב, זה באמת נורא. טוב, כמה זמן לוקח להתקין את זה? זה לא פחות חשוב. יום, יומיים, שלושה, כמה זמן שמים את האוטו? שנתיים, שלושה. ההתקנה היא כמו שהראיתי לכם פה. לא, כי פותחים את האוטו. לא. ההתקנה היא מאוד מאוד פשוטה. תוך שעה לכל היותר אפשר פשוט כבר לקחת את האוטו חזרה כשזה עובד.
כמו שצריך. קבעתי תור, שמתי, שתיתי קפה, שעה הלכתי, יש לי את זה. וזה השלב של... אחריות על הדבר הזה? יש אחריות. שנה. שנה? או 12 חודשים. אחד מהשניים, מה שבא ראשון, מה שבא ראשון. הייתי מעדיף 12 חודשים, הייתי מעדיף 12 חודשים, זה נשמע לי קצת יותר זה. כי כמו שזה עולה 1,690 ולא 1,690. תסביר מה, אני אגיד לך מה, בעשרה חודשים ולא שנה. 10 שקלים אתה קונה פחית, ואתה יכול להירגע. שמת, התקנת את המערכת, שתי פחית שתייה וסל הדרך. זה השלב שאני אומר, במקרה הכינון הוא מראש. מה הכינון מראש? רכב, אם זה, נראה איך זה עובד. נשארת לי את זה? אוקיי, בוא נראה בואו נראה ברכב. בוא נראה לראות, זה עובד ברכב. יאללה. אני אשאר פה לבד. אה? ראית איזה טריק? הרכב באור. אני ירדתי במעלית. קודם כל ניתן לראות את היחידה איפה היא יושבת על... רגע, בוא נראה, אנחנו מדברים על סוזוקי... סוזוקי קרוסאובר. מכונית שנמצאת פה בכביש באלפים. נכון. יפתח על בבא. אין לה בליינספוט? השנה הזו אין לה, ואני לא בטוח שגם בחדשות יש. בסוויפט החדשה היה? לא, עד כמה שאני זוכר. לא בטוח בכלל. אני חושב שכן, אני חושב שכן. כן, לא סגור, אבל אני משאיר פה... אבל לא פעם, יש מיליון מכוניות כאלה שהם מיליון, יותר ממיליון מכוניות שהם לא. רוב המכוניות אין להם. אז כמו שאתם רואים, היחידה יושבת פה, יש גם את הנושא של הפלס. פלס. אבל זה שהדלת סגורה רק, הם בפנים. שהדלת סגורה, אז עושים את הכיוון של הפלס. אמרת שלא, אבל אני רואה שכן עשיתם פה איזשהו פתח. נכון, היות וברכב הזה אין חיפוי פלסטיק. על החלק הזה, ואנחנו לא רוצים שסתם הקבל יבוא ויהיה כזה מדלדל כזה. הם חסכו משקל, אתה מבין? אין חיפוי פלסטיק בסוזוקי. סוזוקי חסכו? חסכו משקל. אתם יכולים להסתכל על רכבים אחרים, שיש ב-90% מהרכבים פלסטיק, ואז אין לנו צורך בכלל לעשות קינוקים. זה את הקבל? אנחנו פשוט, כן, אנחנו פשוט מפרקים את הפלסטיק הזה, והקבל שלנו עובר מאחוריו, ללא צורך בתכלס. יפה. טוב, בסדר, בשביל הבטיחות, הכל זה, עובר, אני מסכים איתך. בגדול, הקבל הזה עובר דרך החלק הפנימי של הרכב, נכנס דרך הדרמושקה הזאת, פנימה, ועובר לאורך... עם הצמות המקוריות של הרכב. בצמוד לצמות המקוריות של הרכב. אין איזה השראה חשמלית, אין שום השראה חשמלית, כלום. אגב, ברכבי סדן רגילים אין לך את הדלת החמישית הזו, אז אתה פשוט שם את זה בשמשה האחורית, וזה יותר פשוט. עובר דרך הנכון, תמיתן. כן. אגב, עם יד על הלב, מכוניות כאלה, אתה תורק, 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 תורק. אין שום בעיה. זה לא, הבורג הזה אמור להיות... הבורג הזה יש בו מספר חיזוקים. יש בו גם ספרינג שייבה. אוקיי. אז הוא נועד לזעזועים? ספרינג שייבה. ספרינג שייבה זה פיצית. זה דיסקית הבטחה כזאת. לא, פיצית כזאת. נכון. זה דיסקית פיצית. שלוש דקות על דיסקית פיצית? לא, אנחנו עוד בוולוגים דינמיים. זה בלוג סטטי. בואו נראה איך זה מותקן שם. בגדול, הקבל עצמו. רץ עד לבית הפיוזים פה למטה. אוקיי. ופה מתחברים למתחים, מעבירים את החיישנים מימין ומשמאל על הקורות. בואו נראה את זה מקרוב, כן. הנה הם שם ליד המובילאי. נכון. כן, מצוין. רגע, אם הייתי רוצה את זה יותר גבוה נגיד. אפשר לשחק, לא בכל מצב, אבל כן, זה תלוי בסוג הרכב. לפעמים עוברות פה צמות שאנחנו לא רוצים לפגוע בהן בבדיחה. ולכן אנחנו נשים אותו קרוב או רחוק יותר. רגע, אמרת שוב בדיחה, אתה לא קודח בתוך הזה כדי לשים ברגים או משהו? אין ברגים. אבל יש בדיחה בשביל הקבל. בדיחה כדי שלא יישארו פה קבלים ולא נראה קבלים. לכן זה בא בנעיצה עם מקדח יהודי לחור הזה, שאנחנו מבצעים על הקורה. זאת אומרת, הקדח יהיה קטן יותר, ואז אתה בעצם תוקע את הנועץ הזאת. נועץ אותו, נועץ אותו. כמו טיקטק כזה. בדיוק. תן לי לראות את האיכות של הנעיצה. תנקוש. נעוץ, נעוץ יפה אחי. לא, זה אפילו לא מסתובב סביב צירו. תנקוש, נקשת עליו? אגב, דודי, אם אני רוצה את זה על הדלת, למשל, זה אפשרי? אפשר לעשות. ברוב הרכבים יש פה מעין משולש כזה, שהוא בגדול, אין עליו שום דבר. אולי ברכבים הישנים יש עליו ידית כזה, אם המראה היא לא חשמלית. אז יש את הידית הזאת של הכיוון, אבל אפשר גם לעשות את זה שם. כמובן, זמן ההתקנה יהיה ארוך יותר, כי יש צורך להעביר את הקבל. אם אני לא רוצה... ואז זה בא לי קצת יותר בתשלום, אני מניח, באיזשהו מקום. סביר להניח שזמן העבודה גדול, יותר אז... שאלה שעכשיו קופצת לי, אם היא מפגרת, אז תתעלם. אם לא בא לי שתתעסקו עם האוטו, ואני רוצה את זה סוג של פלאג אנד פליי, דרך המצית או משהו. לא.
אין איזה מדבקות. לא, אני באופן... הבעיה זה מה? לא, הבעיה היא... הבעיה היא זה שהחיווי... הבעיה זה לא החיווי, אני מניח שהבעיה זה העבודה. לא, הבעיה היא החיווי הקולי. הרי החיווי הקולי מתקבל בזמן שאנחנו מפעילים וינקר, ימין או שמאל. ושם מתקבל החיווי הקולי. אז אנחנו חייבים לקבל את האינפורמציה מהרכב מתי הפעלת את הוינקר. כשאתה הפעלת את הוינקר והוא זיהה את הרכב, אז אתה תקבל את החיווי הקולי. כשאתה תקבל את החיווי הקולי, זה חייב להיות מדבר. אני תוהה מתי יגיע הרגע שהמערכות ידברו עם אחת עם השנייה בווי-פיי או במשהו שהוא... אתה יודע מתי יהיו הבעיות האמיתיות שלהם? שלהם? הם יצטרכו להתחיל להביא את זה? שבמכונית בדור הבא, כשאתה רוצה לאותת, אתה עושה ככה. ואז האוטו מאותת, ואז אתה עושה שמאלה, אתה עושה ככה. אני יכול להגיד לך שזה כבר הרבה יותר קל היום. זה יותר קל היום? כן, מה, אתה רק חושב על זה? אם אתם תחשבו על ADAS, המוצר הזה, הוא גם מקבל את החיווי של הווינקרים, אבל אנחנו מתחברים למחשב הרכב ושואבים משם את המידע. אוקיי. כך שכבר אין חיבור פיזי על החוטים, אנחנו פשוט מתחברים בצורה השראתית למחשב ברכב. כשאנחנו מחברים את הצורה השראתית, משם אנחנו שואבים גם מהירות, גם וינקרים, גם ברקס, או כל מון. נכון, כי הרדאר הזה צריך לדעת את הכל. שאלה אחרונה לגבי הצליל. אני יכול לבחור את הצליל של הזמזור? כן, אתה יכול שיר של ביונסה. יכול בין שזה מעצבן למאוד מעצבן. All the single ladies, all the single ladies. לא ניתן, יש לנו באזר. כמובן שאם יהיה לנו לקוח שבוא ויגיד, אני לא רוצה... הנה הלקוח, הנה הלקוח, אני רוצה. הוא רוצה שאשתו תגיד לו, תפסיק כבר לסתום מנתיב. הנה. תפסיק כבר לסתום מנתיב. אם אתה הולך לכיוון הנושא של כבדי שמיעה. מעניין. אוקיי? אוקיי. יש אפשרות לקבל את ההתראה. תדר אחר? ברטט. ברטט. בתדר למשל לא, או שתדר זה תדר? לא, תדר. אני אומר, לכו על קונספט של ספורט. מה זה? למשל, לאוהדי הפועל תל אביב. צבע? אדום. מי שלא קופץ צהוב, לגבי אוהדי מכבי, מי שלא קופץ אדום, כל כזה, זה יקפיץ אותם, אתה לא מבין כמה. זה התראה הכי... זה יטריף אותם. הם לא יסתו מהנתיב לעולם. דודי, אתה כזה... כמו שהם יסתו כל הזמן מהנתיב. אתה כזה ג'נטלמן. אבל אז יבוא, אתה יודע. אתה כזה ג'נטלמן, אתה אומר לו, זה רעיון יפה, אתה מעודד אותו לשטויות. והוא לא יעצור. למה? כי הוא לא יעצור. זה יצירתי. אחרי שאמרת לו איזה רעיון נפלא, זה לא ייגמר. אני רוצה רק לסיים, כי אני מבין שאנחנו באמת לקראת סיום, אני רוצה לסיים ולחדד את הנקודה שהוא אמר, שזה מתחיל לעבוד מחמישה קמ"ש. נכון? זה מה שאמרת. זה בעצם, עד חמישה קמ"ש, זה פשוט חסר ערך שזה יעבוד, לא כי הוא לא יכול או כן יכול. אין טעם להפעיל את זה בפחות מחמישה קמ"ש. גם אין מכוניות שנוסעות חמישה קמ"ש. למרות שאם אתה שואל אותי, אם אתה שואל אותי ברמה האישית, המערכת הזו אולי, כן, באיזושהי התאמה מסוימת, שעכשיו חנית את המכונית ובאת לפתוח את הדלת ועבר מישהו, מכונית עברה או אופניים, שלא תפתח עליה את הזה, זה יכול להיות, אני חושב, יופי שלו. זה קיים כבר בחלק מהמכוניות. זה יכול להיות טוב. אז זה כבר פתיחת דלת, לא חיישן הזה. בדיוק, אבל זה כבר, הרעיון הוא שם, כן, זה אולי... כי פה כבר אין מדידת השוואת מרחקים. כן, זה מה שעובד על השוואת מהירויות. אולי אפשר להתלבש על זה. זה אין השוואת מהירויות, אלא רק נוכחות של משהו, אבל אתה יכול להתלבש על זה. אולי גרסת 2.0. אם כבר הוא קורא משהו שמגיע... 2.11. 2.11, 9.9. תקרא לזה צד ימין, צד שמאל קורפל, צד ימין כפיר, ואז יהיה לך את הרעיון שלנו. בועז, ולוג בלי... לא קיים, כן, אבל האוטו הזה הוא אוטו מאוד ישן, אז אתה לא... אוי ואבוי. הוא חייב לי, הוא חייב לי... הוא יפני אבל. הוא יפני. הוא לא יפני, זה אירופאי. בוא, סכם לנו רגע במשפט את מה שראינו. מילה מאוד רצינית. קודם כל, תודה רבה לך, דודי. בכיף. תודה רבה לך ותודה לאדי מערכות על זה שהערכתם אותנו. אגב, שאלה, התקנה. איפה אני מתקן את זה? כמעט, לא כמעט, 70 נקודות התקנה בארץ. רוב הדילרים יש להם במלאי, אפשר להיכנס, לקבוע תור, להיכנס, שעה, לשתות קפה ולצאת. יפה. זאת קריאה, קודם כל לכל אחד מי שרואה את הוולוג הזה, בלי משרד התחבורה המנוול, משרד האוצר המנוול וחברות הביטוח המנוולות. זאת קריאה לכל אחד מכם שיש לו מכונית שאין בה את המערכת הזאת ורוצה לדאוג לחיים שלו בצורה טובה יותר. אתם מבזבזים הרבה יותר כסף על הטלפון, על הכיסויים לטלפון, על אפליקציות ועל כל מיני שטויות באלי בבא ובאלי אקספרס ובאלי איסטר. תעשו משהו לטובת החיים שלכם, בני המשפחה שלכם והסביבה, תצטיידו במערכת כזאת, כי זה מה שאני הולך לעשות למכונית של הבן שלי, שהיא לא מכונית חדישה, ואני הולך לעשות את זה, תודה רבה לכם. כדוגמה אישית לעצמי וכדי לדאוג ולישום בשקט. ושתיים, לכל אותם משרדי ממשלה ולחברות הביטוח שמשלמות את כל הפרמיות האלה, וגובות מאיתנו, סליחה, את הפרמיות ומשלמות את הפיצויים.
תעשו משהו למען הלקוחות שלכם, תעשו משהו. אבל זה גם עבורם, בועז. כמה אתם שמים את היונים ואת הזה? מתי היונים האלה שידרסו פה ומשטח מת, עם היונה הזאת שלכם, של היוני יונה, עוברת פה בשטח מת, המכונית הזאת גומרת אותה. מתי תעשו משהו בשביל הלקוחות שלכם? אתה לא רגוע. וזה כולם. לא קשור ליונים או לא ליונים, זה כולם. יפה, בועז. זה פשוט מעצבן כי זה חיי אדם וכסף. תודה רבה. זהו, חברים, אנחנו מסיימים את הבלוג הזה. 1,700 שקל, 690, תקבלו 10 שקלים עודף. זה מערכת שהיא מעבר ל... הצלת חיים זה מילה קצת גדולה, אבל היא כן יכולה להציל חיים אם זה קורקינט, אופניים או אופנוע. זה מערכת שיכולה לחסוך לכם הרבה מאוד אי-נעימות, שהילד מתקשר, או אתם התנגשתם במישהו ועשיתם סריטה והלך פגוש, עזבו אתכם את הכסף, הכאב ראש והזמן. אז יש היום הרבה מערכות באפטרמרקט, ולכם, למשרדי הממשלה, חברים, עשיתם את זה עם מובילאי. אתם יכולים לעשות את זה גם עם חברות אחרות, לא רק עם עד, יש הרבה מאוד חברות שמביאות מוצרי אפטרמרקט, שהם מוצרים ייעודיים לבטיחות נטו. אז תנו את ההטבה הזו, תשמרו על הציבור, תשמרו עלינו. ביי.